בבקשה למצוא מילים מהסיפור. אני כבר התחלתי, מצאתי אסתר. מצאתי אסתר. בוא נחפש שבת. בוא נחפש שבת. איפה שבת? שבת. זה? וואו! נכון. וואו! כל הכבוד. בוא נחפש המן. איפה המן? המן. וואו! כל הכבוד. המן, יפה מאוד. מה זה אבל? אבל ליהודים. אבל ליהודים. פה אבל. כל הכבוד. כן. פסוק. מה זה פסוק? פסוק בתורה. כל הכבוד. מה זה יהודים? נכון. איפה יהודים? תחפשו לי. איפה? אני מצאתי. וואו. לא. פורים. איפה פורים? פורים. חג פורים. חג פורים, חג גדול ליהודים. וואו, ונהפוך הוא, מה זה ונהפוך? כל הכבוד, קיריל. הופה, ונהפוך הוא. כן, מה אתם רוצים לחפש? וואו, מצאתי! מורדכי. כן. עמלק. הנה זה עמלק. וואו, קיריל מצא לנו 3 סעודות. ילדים. ילדים, איפה ילדים? וואו, מצאתי ילדים. אוי, מה זה תפילה? מיכאל, אתה רואה תפילה? מה אתה מצאת, קיריל? בית הכנסת. וואו. כן. נשאר לנו, כמה מילים נשארו לנו? תגידו, כמה מילים נשארו לנו? 3. זכור. זכור. זכור זה, מה זה זכור? זכור זה מה שאנחנו קוראים בתורה, זכור, מה שעשה לך עמלק, זכור. איפה זכור? איפה זין? תפילה ישו. כל הכבוד. תפילו. כמה מילים נשאר? כמה מילים נשארו? 2. כן, יפה מאוד. י"ג באדר. וואו. בי"ג באדר צריך. זהו, ומילה זכור, מיכאל, כל הכבוד. זהו, סיימנו.